אני חושב שבשלב הזה אני מפתח סוג של הרגל של ממש, של להיכנס לנושאים שלא קשורים אליי, ובדרך כלל אני פשוט לוקח איזה ויכוח בין שני צדדים ואז פשוט מתערב בו. ואני יודע שאנשים לא תמיד אוהבים את זה, אבל whatever, יש לי דברים לומר, אז תהנו מהסרטן שילך בתגובות של הסרטון הזה. אוקיי, אז מסתבר שנגמרו הדברים המעניינים באמת לדבר עליהם בעולם הזה, ובמקום זה החליטו בחדשות שמשום מה צריך לדבר על גיא אסלנוב. אלוהים ישמור למה. בשלב הזה העניין צבר מספיק פופולריות ואני מאמין שכולכם מכירים אותו, וכרגיל אני מאחר למסיבה, אבל הנה מה שקרה בקצרה. ערוץ 10 הנהדר שידר בפריים טיים שלו כתבה שלמה על בריונות ביוטיוב, ואיך שהפלטפורמה המתוקה הזאת שכולנו כל כך אוהבים, הפכה להיות החצר האחורית של הבריונות בישראל, ושמסוכן עכשיו לצפות ביוטיוב בגלל כל הבריונים שמסתובבים פה, אז הצפייה בסרטון הבא על אחריותכם ילדים. בגדול, הכתבה הזאת מראה איך לעשות פופוליזם זול בצורה הטובה ביותר שנראה לי אפשר לעשות. ובשביל להפוך את התופעה הזאת של בריונות ביוטיוב מעכבר לפיל, כל מה שצריך זה טיפה סמנטיקה ושימוש פה ושם בלשון רבים. כללות, חרמות וקריאה להתאבדות. אתר הסרטונים הפופולרי יוטיוב הופך מתחת לרדאר של הורים ומורים לאמצעי אלים שבו תלמידים שלהם מאות אלפי עוקבים מצלמים סרטוני נאצה נגד חבריהם ומשדלים אותם להתאבד. לגימל בן ה-16, תלמיד תיכון ממרכז הארץ, יש עשרות אלפי עוקבים ביוטיוב. כדי להגדיל את הפופולריות שלו, כלומר להעלות את מספר העוקבים, הוא מצלם סרטוני נאצה נגד תלמידים אחרים. אז לפי ערוץ 10, גימל בן ה-16 מכין סרטוני נאצה על תלמידים אחרים שהוא מכיר, ובעצם משתמש בפופולריות שלו באינטרנט כדי לאמלל את החיים לאנשים שהוא לא אוהב. כמה רחוק זה מהמציאות? ממש רחוק, אבל היי, זה עושה כותרות. אני מכיר איזה ילד אתיופי לדוגמה. תחזור לאפריקה פאקינג ניגר, אף אחד לא אוהב אותך. וכאילו אם כן היינו אוהבים אותך, אז כנראה היית עבד שלנו, לא יותר מזה, כי אתה שחור ואין לך שום זכות. תראו ילדים, לצד בשביל תשומת לב, לא רק בשביל תוצאות. זה לדוגמה, עלה סרטון על איזה ילדה, הסרטון הזה תפס כל כך הרבה צפיות, שעשו חרם על הילדה הזאת בבית ספר שלה, וזה היה די פאקינג גדול. ובנות, אם אתם שמנות, אז אתם יכולות להרוג את עצמכם, אין לכם שום שימוש בעולם הזה, אתם סתם בובות מין. אף אחד לא רוצה שיקרה פה איזה מקרה מנדה טוד, אבל זה לגמרי תלוש מהמציאות לחשוב שמה שקורה כאן, זה למקרים קלאסיים של בריונות בשימוש האינטרנט. גימל לא לוקח את הכוח שיש לו בידיים ומכוון אותו כנגד אנשים ספציפיים שהוא מכיר במטרה לפגוע בהם או לעודד פגיעה בהם, הוא פשוט מספר בדיחות קיצוניות. בדיחות קיצוניות גרועות זה כן, אבל זה כל מה שהן. וכשמשלבים בדיחות קיצוניות גרועות עם עריכה מניפולטיבית, אפשר בהחלט לגרום לזה להיראות כמו ילד מביך בחולצה ורודה ומכוערת, אומר פשוט סדרה של דברים נוראים. אבל האמת שונה ממה שמוצג פה ב-180 מעלות. והנה מה שנאמר שנייה אחרי כל השיט המטומטם שגיא אמר. כמובן שאני לא התכוונתי לשום דבר שאמרתי עכשיו, אבל זה לא משנה, כל הילדים בני 7 כבר רצים לו תגובות לכתוב אתה מה זה גזען. הכתבה בעצם באופן אירוני מקיימת באופן מושלם את מה שהוא אמר. למרות שגימל מכריז בבירור שכל מה שהוא אמר זה שטויות, הכתבה פשוט הולכת וצועקת, אמנם לא בתגובות ביוטיוב אלא בפריים טיים בטלוויזיה, שהוא בן אדם נורא שמעודד שמנות להתאבד וחושב ששחורים צריכים להיות עבדים. שאת זה בדיוק גימל ביקר עם הבדיחות הגרועות האלה. אבל חכו, יש עוד. כי מסתבר שגיא הוא לא היחיד שעוסק בבריונות ברשת. יש עוד ערוצי בריונות של המובילים שבהם יש מאות אלפי רשומים. כמו למשל מתמודד מספר 2, גיא פודוליץ'. עכשיו עם כמה שבאמת הייתי רוצה להצדיק את מה שפודוליץ' עשה, אני באמת פשוט לא יכול. פשוט תראו את האכזריות שלו בעצמכם ותשפטו לבד. התחיל ממישהו שתקע תירס על מקדחה והתחיל לאכול אותו בצורה הזאת. וזה התחיל את הכל. לא רק שלא יצא לו לתפוס את הגרעינים בכלל, גם תחשבו כמה תירס נתקע לו בשיניים. אז בעצם כל הדוגמה השנייה והמעולה כל כך של הכתבה הזאת לבריונות ברשת זה פאקינג קטע של פודוליץ' שצוחק על סרטון רנדומלי לגמרי ברשת. ואני די בטוח שהבן אדם האסייתי הזה לא יודע בכלל על קיומו. איך לעזאזל זה עונה על הקריטריונים של בריונות ברשת? האם אתה באמת בריון אם המבוריין לא מודע לבריונות? זה פשוט כאילו הם תקעו באמצע הכתבה על בריונות ברשת קטע רנדומלי לגמרי שהם מצאו באינטרנט. באמת שעם קצת יותר השקעה הם היו יכולים למצוא קטעים הרבה יותר מצחיקים לשים שם. כמו לדוגמה Hey Terry, you want some? This bitch empty! עכשיו אתם בטח שואלים את עצמכם למה? למה שהם ישימו שם קטע לא קשור של פודוליץ'? ובכן רצון ידידי, זה בשביל לתת איזושהי סוג של לגיטימציה למשפט המופרך לגמרי הבא. למובילים שבהם כאן בארץ יש מאות אלפי עוקבים. אין.
אין עוד ערוצי בריונות עם מאות אלפי רשומים, זה פשוט לא קיים. הערוץ עם המאות אלפי רשומים שהבאתם לא עוסק בבריונות, ואם יש כל כך הרבה ערוצים נוראים, למה אתם מציגים לאורך כל הכתבה רק ערוץ אחד שלא קרוב להיות בסדר גודל שאתם מדברים עליו? שוב, זה נטו פופוליזם זול שבא ליצור כותרות, לא יותר מזה. אז יש לנו כבר אייטם שלם על בריונות ברשת ואיך אנחנו מנפחים את הסיפור הלא קיים הזה לתופעה של ממש. עכשיו אנחנו רק צריכים כמה מומחים ביוטיוב שיעזרו לנו לבסס את השטויות שנאמרו בכתבה. וכאן מגיע הבחור הזה. תכירו את אני באמת לא יודע מה זה הפאקינג שם המטומטם הזה. תכירו את סבא. רק לפני שבועיים הוא העלה סרטון באמת מרגש על בריונות ברשת וכמה שזה נורא, ובגלל זה הוא היה בן אדם מושלם להתראיין לכתבה הזאת. בואו נזכר רגע ברגעים המעלי דימה האלה. אני לא מנסה להעביר מסר נגדו, אני מנסה להעביר מסר שתבינו קצת בראייה שונה את כל הקטע של רוסטינג והשפלה של ערוצים של אחרים. כל הקטע של השפלת ערוצים אחרים, מה יוצא לך מזה? למה שלא תיצור תוכן שמקדם? כאילו, אם יש לך כל כך הרבה טענות לגבי קהילה, פשוט תשנה אותה. אם יש לך טענות שזה ממוסחר, אל תהיה ממוסחר אתה. זה לא עניינך מה ומי עושה. ספייסי קראפ מעתיק תוכן מחול, אז מה? ואי אפשר לומר שספייסי קראפ לא משקיע. ספייסי קראפ כן משקיע. אתה מוביל תופעה של הסתה ושל שנאה בקהילה הישראלית. תתמקדו בתוכן שלכם. תתמקדו באיך לעשות את התוכן שלכם יותר טוב. איפה אתם באים ועוזרים לקהילה. אתה לא עוזר לקהילה בזה שאתה שופט את כולם. תעזור לקהילה ביצירת תוכן חדש. בעידוד אנשים ליצור תוכן, לא בהשפלה שלהם על התוכן שהם יוצרים. אני רוצה באופן כללי לדבר על הקהילה הזאת. על כל הקהילת רוסטינג. תעשו תוכן איכותי משלכם, באמת. בגדול לפי מה שצבר אמר פה, אני ושאר האנשים בתחום שלי לא יכולים לבקר יוטיוברים. אני יכול לבקר ספרים אם בא לי, או מוזיקה, ברור שאני יכול לבקר מוזיקה. אני יכול גם לבקר משחקי מחשב וסרטים, אבל יוטיוברים אני לא יכול, כי הרי אז אני פשוט סייבר בולי. אז ככה אדון סברס, אני אומר את זה פעם אחת וזהו. לא פאקינג אכפת לי באיזה פלטפורמה התוכן והפרסונה מוצגות. זה יכול להיות בסרט, בסדרה, בספר, זה יכול להיות או מוזיקאי, או שחקן, או כתב נוער של סיפורים בערוץ 10. אני יכול לבקר אותו בכל צורה שאני מוצא לנכון, והפלטפורמה לא משנה כלום. ובניגוד מוחלט לאני מאמין הטיפשי הזה שלך, הכתבה שהתראיינת עליה עושה בדיוק את אותו הפאקינג דבר שאתה כל כך נגדו. היא מבקרת נטו לרעה בצורה פופוליסטית, מעוותת ומנותקת מהמציאות, יוטיובר. איפה הצדקנות שלך עכשיו? זה פאקינג פריים טיים בולינג, אדון הסבר. נראה לי זה יותר גרוע מהפאקינג סייבר בולינג שאנחנו עושים פה בקהילה, בכתבה עצמה הוא לא באמת אמר משהו שמשפיע על הנושא, הוא יותר נתן רקע על יוטיוב בארץ, אבל עצם היותו שם כן נותנת אוטומטית לגיטימציה מתוך הקהילה לנקודה שהכתבה מנסה להעביר. עכשיו הוא כן עושה סרטון שמדבר על הנושא, ובו הוא אמר שהוא לא ידע שהולכים לערב את גיא בכתבה, אבל זה לא באמת משנה. הסיפור הוא יותר רק מגיא. הסיפור הוא שמשום מה הוא נותן לגיטימציה לדלגיטימציה שעושים לכל הקומנטייטורים בארץ, שמקטלגים אותם כבריונים ברשת שדורסים את האדם הקטן, אבל היי, ספייסי קראפ תומך בו, אז מי אני שתווכח? דבר אחרון שאני כן רוצה לומר, אני לא חושב שגיא עשה משהו חכם עם כל הבדיחות הקיצוניות שלו. כמו שאמרתי, אני ממש דוגל ברעיון של הומור אין גבולות, וטוב שכך, אבל אני גם חושב שצריך להשתמש בקיצוניות כזאת ובכללי בהומור בצורה נכונה שלפחות תועיל איכשהו. כי הבדיחות האלה של גיא הן לא מצחיקות, והן לא תורמות באמת לשום דבר. הן לא מוסיפות לתוכן שלו, הן פשוט שם כדי להיות שם ולא כדי להעביר איזה נקודה שלו ממש. אז אני לא חושב שכל מה שנעשה מהצד שלו כאן הוא לגמרי נכון, ואני כן חושב שהיה אפשר בקלות מאוד לחסוך הרבה מהשטויות שנאמרו כאן בכתבה על ידי התנהגות יותר חכמה מהצד שלו. אבל בשורה התחתונה, הכתבה הזאת הייתה נטו פופוליזם זול ומנגנון הפחדה שיוצר כותרות. בסיום, אני אצטט אדם דגול שאומר You are fake news.